הפרעות נפשיות זה נראה שיש לי. נו מה, הוא לא עובר אמה. בכל השכונה עכשיו אני אעשה סיבוב. אז זה קופץ! אני עוד שנייה מתה. גם מלא למה זה קופץ? לא, לא, לא. אני הרסתי את חיתוך העולם דרך. מתחילה איתו עכשיו, אני כולי במצב. מה זה תעשי? לאן זה שאני אסתום? תסתומה, עוצרים בצד. יואו, איזה מטומטמת. יש לי מפה כניסה, אולי להנדס משהו. אמה, כי עדיין לא בבית גם ככה. בואי נראה. אני מתערבת ככה, גם תתארגן עכשיו שעה. די, קופץ לי הדיסק, אני לא יכולה לשאת את זה. אוקיי, יש מצב, אבל אם כן, יותר מאוחר, אני בטמפל בר בכפר סבא. אני כבר ראיתי תוכה, זה אלינור, אומרת לנו, עזבו, ותרו, אני לא באה. Discovering קופץ השיר. one time and singing all the way and taking all of me away. הנה, זה לא קורה. תעצרי בצד. Laugh it on, laugh in your face. באיזה צד לעצור? בצד של הרמזור? What if I fell to the floor? Couldn't tell us anymore. That's a problem. What would you do? Don't break me What if I wanted to cry? Back for the rest of our life. What would you do? גבוה מדי, גבוה מדי. You say you wanted more. I'll lie waiting for. I'm not running from you. Come break me down. Bury me, bury me. I am finished with you. Look at my eyes. You can make it better. What and what you. I try to be someone else, but nothing seems to change. I love. No, no. הדיסק הכי טוב שלי נצרח. יאללה, ביי.